ראשון לציון, ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קודם כל, באמת, זכות גדולה לדרוש כאן במקום הזה, בתוך הבית כנסת, לפי הכללים, לפי מה שלפחות היום אנחנו מותרים. ועל אחת כמה וכמה שמזמינה את השיעור בתל אודליה, שהזמינה את השיעור הזה לעילוי נשמת אביה, שרגע לפני שהתחלנו את השיעור, גבאי הבית כנסת כאן מספר שהוא היה כהן פה בבית כנסת, אז כל השיעור הזה הוא לעילוי נשמת משה, בן קלרה ושלמה, תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. קהל קדוש, אחים יקרים שלי, ראשון לציון, אחיות, זה שיעור שדרשתי אתמול, דרשתי את זה בצורה קצת שונה ואחרת, היום זה יהיה הרבה יותר תלמודי. זה שיעור שאנחנו נלמד בו כמה חלקים על אותו אדם מסוים שהפרשה שלנו, פרשת נוח, מאוד קשורה אליו. למה? בפרשת נוח כתוב לנו שלנוח נולדו בנים, והוא קרא להם בשמות. והשמות שנוח קרא לילדים שלו זה היה שם, חם ויפת. אומרת הגמרא, אומרת התורה הקדושה, למה נוח קורא לשם ילדיו בשמות שם, חם ויפת. אני לא מכיר אף אחד בדור שלנו שיקרא לבן שלו שם. גם לא נראה לי שמישהו יחזיק את בנו ויגיד יהיה שמו בישראל חם. אז אומרת הגמרא, נוח עד כדי כך אהב את הקדוש ברוך הוא, שעד כדי כך אהב את המצוות של הקדוש ברוך הוא, ועד כדי כך היה כל כך אוהב את השם, היה איש צדיק, היה איש קדוש, היה איש תמים, איש קודש קודשים. ואומרת הגמרא, למה קרא לבניו בשמות שקרא להם? אז לשם הוא קרא שם שישראל, כל ישראל, כל ישראל, תמיד שיעשו את המצוות לשם. שזה יהיה תמיד לשם, לאיזה שם? לשם שמיים. שאף פעם לא נעשה משהו לכבודנו. אף פעם לא נעשה משהו לכבוד עצמנו. שאף פעם לא נעשה איזה טובה לחברנו כדי שנקבל כבוד על זה. נוח כל כך אהב את הקדוש ברוך הוא שהוא קרא לשם, בשם שם, על שם מצוות לשם שמיים. שכל מצוותיך השם יהיו לשם שמיים, לא בשביל כבוד, לא בשביל תודה, לא בשביל הערכה, ולא בשביל תשבוכות. יש שתי דברים שאסור לאדם לרדוף אחריהם, זה גם מתוך הפרשה שלנו, וזה חן וכבוד. אסור לאדם לבקש או לדרוש מבני אדם, תנו לי כבוד. אני רוצה כבוד. קוראים לי, אני... תמליכו אותי, אני רוצה להיות משיח, אני רוצה להיות ראש ממשלה, אני ראוי. זה בזוי. חן וכבוד יבקשו רק מהשם יתברך, אומרת התורה. שאתה רוצה לעמוד מול השם ולבקש ממנו משהו, תגיד, אבא, אני מבקש ממך, תן לי חן וכבוד. כי חן וכבוד לא ירדוף האדם בעולם הזה, אלא יבקש אותו מהקדוש ברוך הוא. שכל הרודף אחר הכבוד, הכבוד בורח ממנו. וכל מי שאוהב כבוד ורודף כבוד, הקדוש ברוך הוא משפילו בעד סוף ימיו. אל תרדוף אחר כבוד. תבקש מהשם אבא, תן שיכבדו אותי בעיני אדם. שאני אמצא חן בעיני אלוקים ואדם. תבקש חן וכבוד מאבא שבשמיים. אני אף פעם לא ראיתי, יש גם הבדל בין חן ליופי. זה כבר שיעור אחר שניגע בזה, אבל... רבי דוד, כמה הבדל יש בין חן ליופי? אנשים לא יודעים שיופי זה דבר חיצוני. חן זה דבר פנימי שהפנימיות משרה על החיצוניות. אני מכיר הרבה נשים יפות שאיך שהיא פותחת הפה לא חן ולא יופי. בא לך לברוח על טיל. ואני מכיר נשים שהן לא הכי יפות בעולם. היא לא מלכת היופי שלי. אבל השיחה איתה, הדיבור איתה, הנועם איתה, החן שיש עליה, עושה אותה יפה מכולם. אז זה באמת שיעור אחר על חן ויופי. מה זה מציאת חן? למה כתוב שלוש פעמים
בתחילת הפרשה, נוח, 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 כי נוח היה נוח לקדוש ברוך הוא ולבני אדם, אבל יש נוח שלישי. מה יש חוץ מנוח להשם ונוח לבני אדם? שאם הנוח של השם ובני אדם מתנגש, יש את הנוח השלישי. שהנוח השלישי זה עם כל הכבוד שאני רוצה להיות נוח לבני אדם, אני קודם כל נוח להשם. לא, אבל תחבא, תבוא לאירוע, אתה שכן 20 שנה, 30 שנה שכנים. מה, לא תבוא? כפרה עליך, אני רוצה להיות נוח גם לך. הייתי חנוח 30 שנה, ואני גם נוח לקדוש ברוך הוא. איך האירוע יתנהל? מה יהיה שם? הפרדה? הוא אומר, איזה הפרדה? הזמנתי מלאכיות, יעשו ככה בכניסה. מלאכיות? הוא אומר, לא רק מלאכיות, גם יהיה בילוגה. עם כאלה שירחפו מהשמיים, עם החוט הזה, עם ה... יעשו לך ככה, ששששט, ויעלו בחזרה. כפרה עליך, אני רוצה להיות נוח בעיניך ומוצחן בעיניך. אבל יש לנו חובה אחת של נוח לבני אדם, נוח לקדוש ברוך הוא, ויש נוח שלישי שאם זה מתנגש, אני קודם כל נוח למי שבסוף ייקח אותי מכאן. אני נוח לאבא שבשמיים. אז אני לא רוצה לגלוש מהשיעור, אבל זה היה שם. כך קרא לו נוח על שם שם, שכל מעשיך היו לשם שמיים. חם! ידוע שאף אחד לא יקרא לבנו בשם חם, ויצא חם כל כך חם, עד שפשוט הרס לאביו את השם ואת החיים. אבל למה הוא קרא לו בשם חם? שתמיד תהיה חם למצוות. יש מצווה? בוא, בוא, שלומי, שלומי, תניעת אותו, בוא, מצווה, מצווה, בוא. בוא, יש עוד משהו, בוא, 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 מה אתה משתהה? אומר, נוח, אני מכיר חמים לעבירה. יש לו עבירה, הוא חם רצח, בוא, הנה, בוא עכשיו. לא, תמתין יומיים, איזה יומיים אני רוצה עכשיו? אומר, נוח, קראתי לבני חם, שיהיה חם למצוות. יש לו מצווה לעשות, לא יהיה קר ויפספס אותה, יהיה חם אליה. ולמה קרא לבנו יפת? אומרת הגמרא, שיהיו מצוותיך יפות. שהמצווה שאתה עושה תהיה יפה. תראה בני אדם, שהוא עושה דבר שבתומה, הוא עושה אותו הכי יפה. איזה אירוע, איזה חופה, איזה תפעורה, איזה השתבח הבורא, מה לא? אבל כשהוא עושה מצווה, הוא כזה, כך 400, איך תעשה אותה? זה כך, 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 זה מצווה. אומר נוח, אני קורא לבני יפת, שהמצוות שלו יהיו יפות לקדוש ברוך הוא. רק שתדעו למה נקראים שם חם ויפת, שמצוותי יהיו לשם שמיים, ושתבוא מצווה לידי, אני אהיה חם ומקיים אותה מהר, ושאני עושה את המצווה שבאה לידי, אני עושה אותה יפה מאוד. כך קרא נוח לשלושת בניו שהם חם ויפת. ועכשיו אני רוצה מכאן לקחת את סיפור נוח, שמות בנו, ולהוכיח כמה מי שלא הולך בדרך הזאת, ואפילו שעושה מצוות, יכול להפסיד חיים שלמים. אז אני לוקח אתכם לגמרא במסכת תענית י"ט עמוד ב', והיא גם ממשיכה בכף א', ושם הגמרא מביאה אדם שהוא גם מוזכר בגיטין נון וב. הגמרא אומרת, תנו רבנן, פעם אחת עלו כל ישראל לרגל לירושלים. אנחנו יודעים שיש שלושת רגלים למי שיש סידור שהוא לא מכוון דווקא לחג מסוים, אז יש סידורים שנקראים סידור שלושת רגלים. וישראל עולים בשלושת הרגלים לבית המקדש. אומרת הגמרא, ולא היה לישראל מים לשתות. פעם לא היה לא פיצוציאסי, לא היה קיוסקים, לא היה גם נביעות בצד, וכל כך הרבה שאתה הולך כי אין מוניות, אוטובוסים ורכבים, אז אתה גם נהיה צמא עם הזמן. וממה ישראל שתו לרוויה? היו שותים מבורות של מעיינות מים. ואומרת הגמרא שנקדימון בן גוריון היה שמו. הלך נקדימון בן גוריון אצל אגמון אחד. אגמון אחד. מי היה נקדימון בן גוריון? בשביל זה צריך ללכת טיפה אחת אחורה לגמרא בגיטין ונבר. שם אומרת הגמרא, בזמן חורבן בית המקדש, אומרת הגמרא שהיו שלושה עשירים בירושלים. לא ניכנס לעומק הסוד, למה שלושה?
הייתה גם את מרתה בת ביתוש, והיה גם את ההוא שנכנס שותף תכת נבין נקדימון, היה מלא השירים. אבל היו שלושה שהחזיקו את כל ירושלים, והם, ככה כותבת הגמרא, נקדימון בן גוריון, כלבה סבוע, וציצית הכסת. אומרת הגמרא, מי הם היו ולמה שמם? אולי ניגע בזה בסוף אם נספיק. אבל אומרת הגמרא, שלושה השירים האלה, מה הייתה השירות שלהם, קובי כפר עליך? עד איפה השירות שלהם הפליגה? אז אנחנו יודעים שארקדי גיידה מקפם ניסה להביא במלחמת לבנון השנייה את כל הצפון לדרום. אחרי כמה ימים כבר הוא הבין שאין, הוא לא יכול להחזיק את זה. ואנחנו ראינו כמה ביבי חילק עכשיו, והממשלה חילקה 500 ופעימה ושתי פעימות ושלוש פעימות, וראינו שעוד שנייה כולם פה מתפרקים מהפעימות, אין איפה להביא. אומרת הגמרא, בחורבן בית המקדש, לפני החורבן היו שלושה עשירים שיכלו להחזיק את כל תושבי ירושלים ומסביב לה כל יום, כסעודות שבת, ארבע סעודות ביום, ובשבת יותר מבכולם. תבינו, כל ילד, כל מבוגר, כל נפש, ארבע סעודות ביום ושבת. תעשה 4 כפול 7 זה 28 סעודות, עם שבת 30 סעודות בשבוע. כל סעודה כיד המלך, שזה יכול להגיע לרמה של... תעשה 30 סתם כפול 50 שקל, זה 1,500 בשבוע לנפש. 6,000 לנפש מרוב העשירות, 6,000 נפש כפול כל הנפשות שהיו, כפול 21 שנה. רק שתבינו כמה השירות הייתה, כמה הייתה השירות בשלושת שהזכרנו, נקדימון, כלבה סבוע וציצית הכסת, אומרת הגמרא שתבין מי זה היה נקדימון. הוא היה אחד משלושה שיכול להחזיק את כל ירושלים בסגר, היה מצור. סגר, הסגרים לא יוצאים מהבית. והוא מספק סחורה לכל משפחה, לכל נפש, ירושלים והסביבה, 21 שנה. השירות, אסי? השירות. אורי, זה השירות? השירות. אנחנו עכשיו עברנו מכאן החוצה, חזרנו מבחוץ לבפנים, לקחנו, הזנו, תבין, הם כל היום היו יכולים להביא סלים, לשלוח סלים, 21 שנה של מאכלים. עושר שלא נשמע כזה. מי זה כל העשירים היום? בכיס הקטן שלהם. אז רק שנבין מי היה נקדימון בן גוריון, הבנו? בוא נחזור שנייה אחת את תענית יוטט. אומרת הגמרא, הלך נקדימון בן גוריון אצל אגמון אחד. הלך אצל איזה אדון. אמר לו, אלווני 12 מעיינות מים לעולי רגלים. אני, יש לי הרבה כסף, אני נקדימון. תעשה לי טובה, לי אין מיידן או נביאות, ואני גם לא מחזיק מעיינות בחצר. אני יודע שאתה, יש לך הרבה מעיינות מים. אני מבקש ממך לא הרבה. אני מבקש ממך 12 מעיינות. תן לי 12 בורות שלמים של מים, שהעם שלי, עם ישראל, יעלה לרגל למגדל המקדש, יהיה לו מה לשתות וקצת ימלא את הבקבוק לדרך. תן לי 12 מעיינות, ואני מחזיר לך 12 עיינות. אתה תביא לי מה שתביא לי, אני אחזיר לך, תאמין לי, לא פחות. אומרת הגמרא, ואם איני נותן לך, אמר לו, אם אני לא מחזיר לך את ה-12 מעיינות מלאים, כמו שקיבלתי, אם איני נותן לך, הרי אני נותן לך 12 כיכר כסף. על כל מעיין תקבל חבילה, ערימה של שקלים. מה זה חבילה? אני מדבר איתך בשפה שלנו. אתה תקבל איזה כל מעיין 600-700 אלף שקל. סבבה, כן, 12 כפול זה. מה, יש לך 5 מיליון שקל. זה כלום, מה זה 5 מיליון שקל בשבילי? אני 21 שנה יכול לקלקל את כל ירושלים. רק אני צריך מים, תעשה לי טובה, תלווה לי. אומרת הגמרא, וקבע לו זמן. הוא אמר לו, מהיום תן לי שנה. מהיום שנה יש לך את המעיינות בחזרה במים.
כיוון שהגיע הזמן ולא ירדו גשמים. עברה שנה. אין מעיינות. יש מעיינות, אין מים. שיגר לו, אומר את הגמרא, שלח לו בן אדם, שאמר לו, היי נקדימון, היי נקדימון, בשחרית על הבוקר. למה? הרחוקים מהתורה או הגויים חושבים שהיום מתחיל בבוקר. הם לא אומרים שהיום מתחיל בערב, יעני הוא נגמר במנחה. סוף מנחה, שקיעה, בין השמשות, טק, אתה יודע, עבר היום, נגמר היום, מתחיל חדש, ערבית, מתחיל היום. אותו הגמון שלח לו בשחרית, למה? אצל הגויים, אצלם הכל סנדי, שמש, הכל זה, השמש זה האלוהים שלהם. אז הם בטוחים שהיום מתחיל על הבוקר, אצלם ויהי ערב, ויהי בוקר יום אחד, אצלם ויהי בוקר, ויהי חרטה, יומיים. שלח לו בשחרית, אמר לו, הבורות ריקים ממים, שלח לי, אין לך לתת לי מים, שלח לי כסף, תעשה לי העברה 5 מיליון לחשבון, כפר עליך, במזומן. אומרת הגמרא, אמר לשליח נקדימון, אמר לו, לך בחזרה להגמון ותגיד לו שהיום שלנו רק התחיל. נכון, שנה שלמה לא ירדו מים, אבל היום רק התחיל, יש עוד יום שלם. יש זמן, תחזור אליו. תגיד לו שאצל העם היהודי, היום הזה הוא ייגמר רק שתשקע השמש. אומרת הגמרא, חזר השליח ואמר כך להגמון. אמר לו, שמע, נקדימון אמר שעדיין יש לו זמן. כל היום כולו שלו. אמר לו, בסדר, בצערי היום, 11-12, שלח לו שוב ההגמון שליח. אמר השליח, אמר לי ההגמון, שגר לי, או מים או מאות שיש לי בידך. או שתמלא את הבורות במים, או שתביא את הכסף. מה, כבר הגיע צהריים, חלס, כמה אפשר? אמר לו נקדימון, תחזור, תגיד לו שאני עדיין נמצא ביום שלי, ויש לי זמן. עוד לא נגמר היום. אומרת הגמרא, עדיין יש לי שירות ביום. וחזר, אמר לו. טוב, הגיע זמן מנחה גדולה, רבי דוד מנחה גדולה היום, 1:30 בערך, מנחה גדולה. שלח אליו, אומרת הגמרא, עוד פעם את השליח לחוץ, רוצה שקלים. מה, מחזיק טופס לא אותו ביד, זה עוד כמה דקות פודה אותו מפעל הפייס. אומרת הגמרא, אמר לו, תגיד לו שאני עדיין בשעות היום. עכשיו פלג מנחה גדולה, יש זמן, יש כמה שעות, יש כמה שעות. אומרת הגמרא, הלך להגמון ואמר לו, נקדימון שוב שלחה, שלח אותי רקם. אין מים, אין כסף, הוא אמר שעדיין יש שמש. היום לא נגמר. אומרת הגמרא, אסי, אומרת הגמרא רק ככה, הגמון בא לבד לנקדימון. אמר לו נקדימון, תקשיב מותק, תקשיב צדיק, אתם היהודים, אתם, אצלכם אין דבר כזה גזל, אצלכם בגלל הגזל נחרב העולם. אצלכם על הגזל, על שהשחתם את הארץ וגזלתם וחמסתם, הקדוש ברוך הוא נתן גזר דין, ככה אומרת הגמרא במגילה, י' א'. אומרת הגמרא, על הגזל נחרב העולם. אומרת הגמרא שעם ישראל ידוע, כל העולם ידוע, שבעוון שתי עוונות, שזה תאוות הניאוף ותאוות הממון, נפשו של האדם מחמדתן, הוא חומד לזה. דרך אגב, מה יותר גרוע בתורה, אם כבר דיברנו? נפילה עם אישה או נפילה בממון? יעני, נפילה באישה שהחליק לו, או נפילה לגבר שהחליק לו לגנוב ממישהו? מה יותר גרוע בתורה? אנחנו עכשיו בחוץ מדברים על פלוני. מדברים עליו, מסכן, שמעת וזה, יש לו איזה מישהי ככה, וזה נפל, מסכן, נתאהב, מסכן, זה נפל. או שאנחנו אומרים, ראית איזה, שמעת שלשום שדד את בית. אלא, גנב שם, הרס, אתה יודע, וזה, לקח, שבר, מצא, פתח את הכספת, לקח. מה יותר קשה אצל הקדוש ברוך הוא משתי הנפילות האלה? איזה נפילה? אישה. אישה? בואו נשאל אתכם שאלה. חבר, אותו חבר, גנב.
ואותו חבר נפל עם איזה אישה. באיזה מקרה אתה יותר תבין אותו? באיזה נפילה? עם האישה, אמת. תבין, אבל זה עונש שונה לגמרי. אומרת הגמרא, נפילה עם אישה, אהם מבין אותה. לא יכול, לא שמקבל אותה. למעלה בשמיים, היצר הזה כל כך קשה שהוא מובן שאדם נפל. מובן, נפל. אבל על גזל הוא לא מובן. כי כשאדם נפל עם אישה, הוא נפל לעצמו. יכול שנפל, פגע קצת בסביבה שלו, אבל בשלו. אבל כשאדם נופל בגזל, הוא פוגע בסביבה שלא שייכת לו. באנשים אחרים, במשפחות אחרות, בילדים אחרים וגם בילדים שלו. כי כל הגוזל לא רואה סימן ברכה. גזל זה אותיות ג' ז' ל'. ג' זה שלושה ימים לבכי, ז' זה שבעה, ל' זה 30 יום אזכרה, זה רק צער. הנפילה היותר קשה אצל האדם זה גזל. לכן שנגזר הדין, נגזר הדין, נגזר על הגזל. לא על העריות. שנגזר גזר דינם של של בני, של תקופה, של בתקופת נוח, שהקדוש ברוך הוא החריב את העולם במבול, הגמרא אומרת שנגזר דינם של העולם בגזל. לא, הקדוש ברוך הוא קבע את זה. הקדוש ברוך הוא אומר, הקדוש ברוך הוא אומר, אני יכול לסבול הכל, אני יכול לסבול כל נפילה שלך. כל נפילה שלך אני יכול לקבל. כל נפילה שלך אני אבין אותך. אבל לקחת מחבר שלך, נכנסת איתו לאוטו, ויש לו 100 שקל מתחת לידית, הוא יצא רגע לתחנת דלק, הוא חוזר ואתה רואה 100, אתה שם בכיס שלך, אומר את זה, אני לא יכול להבין. זה אני לא יכול להבין. נפשו של האדם מחודדת, כן, אבל מה, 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 מה קודם למה? מה גרום? מה גזל? למרות שאומר, בעיני השם זה לא. בעיני השם זה כן. מה עונש יהיה לאותו אדם? או על זה או על זה. אתה... אני רוצה להגיד לך משהו שאתה אולי לא יודע. אבל אם תראה גמרא בסנהדרין, אומרת הגמרא ותראה מה כותב הארי הקדוש, שתיקון על אישה, כל אישה, בן גויה, אשת איש, נידה, כל אישה, עושים תשובה ואפשר לתקן. למה? האדם נפל. נפל ביצרו, יש יותר גרוע מגמרא, עבודה זורה, אם אני לא טועה יהוד א', אליעזר בן דורדיה, זה לא, יש אישה שפספס, תלמידו של רבי חייא, הגמרא שם מביאה, אם אני לא טועה במנחות, מנחות ממדלת, איך אומרת הגמרא, היא שילם 400 זוזים כסף בשביל לבוא על הגויה הכי יפה, לא חזר בתשובה, קיבל אותה בהתר הביא נביאים. כמה נפילות בנשים אתה רואה שאדם עשה תשובה, תיקן את הטעות שלו, התחרט והתוודה, אתה רואה אותו נקי, אבל בגזל, גזל צריך להשיב, אם לא אתה שב פה בגלגולים. אצל הקדוש ברוך הוא, אם אתה גוזל, התשובה לגזל תחזיר את הגזל. לכן גזל גרוע מהריות. אומרת הגמרא, אמר לו הגמון לנקדימון, ואתה, אתה מהעם האלה שלא, אתה יודע, אתם על גזל, אתם נחרב העולם, האלוהים שלכם החריב את העולם על גזל. אתה את המילה, תביא את, שיהיה לך מילה. אמר לו רק בינתיים, בחיוך, אמר לו, אומרת הגמרא, אמר לו האגמון, לגלג עליו אותו אגמון, לגלג זלזל בו. אמר, כל השנה כולה לא ירדו גשמים, ועכשיו ירדו גשמים. נכנס לבית המרחץ בשמחה, נכנס לבית המרחץ, שם עליו מגבת, מבסוט. ונקדימון בן גוריון אומרת הגמרא, עד שאדון נכנס לבית המרחץ בשמחתו, נקדימו נכנס לבית המקדש בעצבותו. האדון נכנס בשמחה, נקדימו נכנס בעצב. זה נכנס להתקלח, זה נכנס לבית המקדש. אומרת הגמרא, נתעטף נקדימו ועמד בתפילה ואמר לפניו, ריבונו של עולם,
גלוי וידוע לפניך שלא לכבודי עשיתי ולא לכבוד בתאבא עשיתי אלא לכבודך עשיתי. שמעתם מה אומר לו? שמעתם מה אומר לו? אבא, לפני שנה שקניתי את ה-12 מעיינות, הלוויתי 12 מעיינות, לא לכבודי עשיתי. לא לכבוד השם שלי עשיתי. לא שם, לא חם, לא יפת. אולי חם למען העם שלך. מצווה יפה לתת להם מים שיהיה להם לרוויה. וגם לשם שמיים עשיתי, אבא. אני קיימתי את מה שאמר נוח, שם חם ויפת. לא לכבודי, לכבודך עשיתי. אומרת הגמרא, אלא לכבודך עשיתי שיהיו מים מצויים לעולי רגלים. מיד אומרת הגמרא, נתקשרו השמיים באבים. מיד באותו רגע שהוא מול ההיכל, כל השמיים נהיו שחורים, עננים התאספו. ואומרת הגמרא, וירדו גשמים עד שנתמלו 12 מעיינות מים. ראיתם מה זה לשם שמיים? שאתה עושה לשם שמיים, אתה לא חוזר ריקם. שאתה עושה לשם שמיים, הקדוש ברוך הוא שנה לא יביא מים, בחמש דקות יכול למלא אותך את הכל במים. כי עשתה לשם שמיים. רגע, תראו מה הולך ואיזה מהלך יש פה. אומרת הגמרא, באותו רגע שנתמלו המים, יצא האדון מבית המרחץ. האדון נבעל שמע ברעמים, ברקים, שמיים, זלעפות, מבול, נוח. יצא החוצה, מי יצא גם החוצה? נקדימון, בן גוריון. אומרת הגמרא, כשפגעו זה בזה, אני פגשו זה את זה. אמר לו, תן לי דמי מים יותר שיש לי בידך. אמר לו נקדימון, להגמון. תביא לי את העודף מהמים. אמר לו, מה זה? אמר לו, אני לקחתי ממך 3/4 בורות. הבורות שלך עכשיו, מוציא מים. זה לא מעיין. זה מעיין נובע, זה לא סתם בור. זה בור שמבעבע מים. עכשיו על היתר מים שיש לך, מה שנתת לי, תשלם לי נשמה טהורה, גוי מתוק ניקוס ורטיס, אח של גליקריה, תשלם לי קושקוש, תשלם לי אנטיוכוס שכמוך. אתה צחקת עליי, אומר אמר, שלמה אמר לו עודף, הרי להלכה הוא לא צודק. לקחתי ממך, אני צריך להחזיר לך. חזרתי לך יותר, לא, מה אתה אומר? לא. אומרת הגמרא, שלומי, תראה מה זה, מלדיני, מה אמר לו? אמר לו, חתיכת כלב, יא הגמון, אתה שנכנסת לבית המרחץ, אתה נגלגת על האלוהים שלי. אתה מה אמרת? אני נכנסתי להתקלח, ואני נכנסתי לבכות. אתה אמרת לי, רצת ללגלג, אה? נגלגת לי, ככה כתוב גמרא. אתה אמרת לי בשפה שלך, תראה מה זה, אלוהים בחר בכם. בזמן שלכם אין מים לשתות, יש לי מים להתקלח. אומר, ועל זה שנגלגת לי, אני רוצה שתדע שהיה לך מים, היה לך 3/4. ובכמה שעות, המים שלך התמלאו ליותר מלא מה שהיה לך. אתה מבין מי יותר חזק? גוי או יהודי? בטח יהודי. אומרת הגמרא, תראה מה זה הגמון. עם כל מה שהוא גוי, לא פרייר. אמר לו, יודע אני, שלא הריש הקדוש ברוך הוא את עולמו אלא בשבילך. אני יודע בתור גוי, בתור הגמון, בתור אחד כמו יאיר לפיד, אפילו ליברמן יודע, שאני יודע שהקדוש ברוך הוא לא הריש את העולם, לא היה רעמים, ברקים וגשם, לא היה, אלא בשבילך. חייך נקדימו. איזה מהלך יש פה, יא בביי. דע לך, זה אחד הגמורות הכי יפות שיש בכדור הזה. היי, תראה מה אמר לו, תראה מה אמר לו, תראה מה אמר לו. אמר לו, אבל דע לך, עדיין יש לי פתחון פה עליך, עדיין אני יכול לתבוע אותך. אמר לו, על מה? אמר לו, אני עדיין יש לי זכות וחובה להוציא ממך את כספי, את מעותיי. אתה חייב לי את כל ה-12 כיכרות כסף. אמר לו, למה? הנה, מלא. אמר לו, שכבר שכח, אמר...
בזמן שאני ואתה נכנסנו כל אחד למקום שלו, השמש הייתה רגע לפני שקיעה. ושירדו הגשמים זה כבר שהיינו בפנים, וכל כך עברו איזה שעתיים, שלוש, ארבע, לא ספרתי, אבל אני אוהב להתקלח שעתיים, שלוש. בשעתיים, שלוש ירדו גשמים והתמלאו, זה כבר לא ירד בזמן שלך. למרות שאתה יהודי ואתה מאמין שאצלכם מתחיל בערב, עם כל הכבוד הערב התחיל ירדו גשמים, זה כבר ירד בזמן שלי. אמר לו, וגשמים ברשותי ירדו ולא ברשותך. הגשמים האלה שירדו, אתה צודק, ירדו בזכותך, אבל הם ירדו בשבילי. אלוהים איחר לך, הוא שיחק לך אותה, אני, עם כל הכבוד, האלוהים שלך לא עמד בזמנים. שלם, אמי. אמר לו, רגע. חזר נקדימון ונכנס לבית המקדש, נתעטף ועמד בתפילה, יא בביי. עוד פעם מתעטף ועוד פעם מתפלל. ואמר לפניו, ריבונו של עולם, הודה, אבא, תודיע בעולם, שיש לך אהובים בעולמך. אתה בחרת בנו, היהודים. כולם יודעים שאנחנו בחירה שלך. כולם מקנים בנו על זה שאמרנו נעשה ונשמע. אני מתחנן לך, אבא, פה מול התיבה הקדושה. תודיע בעולמך שיש לך אהובים בעולם. תראה לעולם איך אתה מתנהג למי שאתה אוהב. אומרת הגמרא, מיד נתפזרו אהבים, התפזרו העננים, וזרחה החמה. יצאו החוצה וראו את השמש, שלפני כמה שעות הייתה כאן, עדיין כאן תקועה. עדיין לא הייתה שקיעה. אומרת הגמרא, באותה שעה אמר לו האדון, אילו לא נגדרה חמה לי פתחון פה עליך, שלהוציא ממך את מעותיי. אם לא הייתי רואה את השמש עדיין כאן, אני יודע שלא עברו 12 שעות והגיע הבוקר, אני יודע. רק לא מובן לי איך השמש עדיין תקועה פה. אילו היא לא הייתה תקועה פה, הייתי תובע אותך. אבל בגלל שעדיין כאן, אין לי מה לפתוח עליך ולתבוע אותך. אתה פטור להתראות, מאמי, קוש קוש, ביי ביי, צ'או צ'או. תנה, לא נקדימון שמו היה, אלא בוני שמו, לא בוני גינזבורג, מלדיני, אלא בוני שמו, בון בוניירה, נקרא שמו נקדימון, שנגדרה חמה בעבורו. שלושה בעולם נעצרה השמש וחזרה אחורה בשבילהם. משה, יהושע ונקדימון בן גוריון. רבותיי, זה היה החלק הראשון מתוך שניים. השני יהיה קצר, קולע, מקווה שיהיה פצצות פה טובות. רק אני רוצה שנחזור שנייה אחת לסיכום אחורה. נקדימון הוא היה אחד משלושה עשירים, נכון? עשירות של 21 שנה בסגר להכיל את כל עם ישראל, מיליונים. עשירות מופלגת, כן. נקדימון נתן לעם ישראל זכות לשתות מים בעלייה לבית המקדש, שלא ימותו מצמא, חס ושלום. נקדימון נכנס לבית המקדש, מה שמבקש הקדוש ברוך הוא עושה לו, אחד משלושה אנשים שקרא להם את הנס. מאיזה נס? השמש חזרה או נעצרה במקום. עד לפה נקדימון עשיר וגדול? גדול. עשיר? עשיר. עשה לשם שמיים, עשה. רבותיי, זה היה נקדימון בן גוריון. עשיר, אוהב השם, מתפלל השם, ומקבל, גם מקבל זכות שעל שמו יש נס שנגדרה השמש בשבילו. רבותיי, כתוב בתורה, מעשה אבות, סימן לבנים. מה שעושה האבא, משלמים ומקבלים שכר הילדים. והגמרא לוקחת אותנו לכתובות סמכי, מפליגה לשם, ואומרת הגמרא בכתובות סמכי, ככה מביאה הגמרא, תנו רבנן, מעשה ברבן יוחנן בן זכאי, שהיה רוכב על החמור והיה יוצא מירושלים, והיו תלמידיו מהלכין אחריו. היה אדם קדוש בירושלים, קראו אותו בשמו רבן יוחנן בן זכאי.
והוא היה עולה על החמור ויוצא מירושלים, והיו תלמידיו מהלכים איתו בדרך. ראה ריבה אחת שהייתה מלקטת צהורים מבין גללי בהמתן של ערבים. רבותיי, רק רוצה להגיד לכם שכמה אתם חושבים שאפשר להגיע נמוך כלכלית, הגמרא מציגה כאן את הפיחות ואת התת שבתת של הבירה המקטה, של העומק הכי גדול בבור, של הלמטה של הבור, שאפשר להגיע כלכלית. יש אנשים מבקשים צדקה בצמתים, יש אנשים מבקשים צדקה בקניונים, יש אנשים עושים טלפון תלווה לי, יש אנשים הולכים לאסוף מהזבל, ויש אנשים כמו אותה אישה ריבה שאספה מגלילי בהמות. אתה יודע מה זה גללי בהמות? זה מהיחסה של הבהמה. איפה? בחוץ. איפה בחוץ? בכפר ערבי. אין יותר נמוך מזה. ללכת להביא אוכל מגללי בהמות בכפר ערבי. יש יותר נמוך מזה? תחשוב, יהודיה הולכת להביא אוכל מהפח זבל, שאיפה שהחתולה והכלב עושים צעה, משם להביא. יש יותר? רזי, כפר עליך. זה, לא ראינו את זה בעין. קשה לראות דבר כזה. קשה לשמוע את זה. אתה יודע מי הייתה? אומרת הגמרא. כיוון שראתה אותו, היא ראתה שבא רבן יוחנן בן זכאי, נתעטפה בשערה ועמדה לפניו. עד אותו רגע היא חיטטה למטה, איכס. היא ראתה אותו על החמור עם תלמידים, מהר מהר שמה את הכיסוי שלם על הראש, ונעמדה לפניו. אמרה לו, רבי, פרנסני, רבי, תביא לי אוכל. אמר לה, ביתי מי את? אמרה לו, אוי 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 אוי, אומרת לו, רבי, בת נקדימון בן גוריון אני. אמר לה, ביתי, ממון של בית אביך, היכן הלך? איפה הכסף של אבא? זה השירות, מעתה ועד עולם. אמרה לו, רבי, תחוש עליי. הכסף של אבא שלי היה מלח ממון חסר. הכסף של אבא שלי. מה שהוא עשה איתו, לא עושים איתו. אמר לה, חסר או חסד? אמרה לו, חסר. אמר לה, אבא שלך עשה חסד. אמרה לו, חסר. אל תתבלבל בין דלת לרש, זה קוץ קטנה. אבל אבא שלי עשה חסר. אמר לו, חסר, חסר. אז אני אומר לך, אני הבת שלו. אמר לה, והיכן בית ממון בית חמיך היכנו? הרי את התחתנת עם עשיר, שאבא שלו עשיר שנהיה שותף של אבא שלך. אמרה לו, בא זה ואיבד את זה. שאבא שלי נפל והתרסק, וכל בית המקדש נשרף, וכל הממון נשרף, וכל האוצרות נשרפו, גם של חמי הלך. אמרה לו, רבי, זכור, אתה כשחתמת על כתובתי. אתה חתמת על הכתובה שלי, רבי. אתה זוכר איזה כתובה הייתה לי? של מיליונים. אמר להן את תלמידיו, זוכר, אני כשחתמתי על כתובתה של זו, והייתי קורא באלף אלפים דינרי זהב מבית אביה חוץ משל חמיה. הכתובה שלה הייתה מיליונים, וזה היה עוד כלום לעומת מה שהחם שלה הבטיח לה. אומרת הגמרא, התחיל לבכות רבי, רבי יוחנן בן זכאי מתחיל לבכות דמעות. איך אפשר לפול מאיגרא רמא לבירא עמיקתא?
אבא שלך הבטיח לך מיליארדים. לאבא שלך היה טריליארדים. ואת דור אחד אחרי אבא שלך אוספת אוכל בכפר ערבי מפח הזבל איפה שכלבים וחתולים עושים צואה. אומרת הגמרא, התחיל לבכות רבן יוחנן בן זכאי. איך נפלת על אומה שפלה? לא ביד אומה שפלה, אלא ביד בהמתן של אומה שפלה. את לא נפלת אצל הערבים, נפלת אצל הכיס של הבהמות של הערבים. אומרת הגמרא, בוחר רבן יוחנן בן זכאי. ואז הוא מנהל את הדיאלוג שזה הפנט של השיעור. רבותיי, אני שוב מסכם בקטנה. הבנו מי היה בחצי הראשון של השיעור, רבן יוחנן בן זכאי. בחצי השני, בגמרא השלישית על נקדימון בן גוריון, הבנו מי היה נקדימון בחצי הראשון. עכשיו בחצי השני אנחנו מבינים שאחד שעשה חסדים, אחד שעשה חסדים והיה עשיר גדול, הבת שלו היום זקוקה לחסד, קובי. הבת שלו היום זקוקה שיעזרו לה. היא נמצאת במקום הכי נמוך בעולם בזמן שהאבא שלה, רגע לפני היה במקום הכי גבוה בעולם. ואמר לה רבן יוחנן בן זכאי, ביתי, אמרי לי, למה מלח ממון חסר, את אומרת? מה עשה אבא שלך שלא הכשיר את כספו? הרי שאדם קונה כבש או פרה, מה הוא עושה כדי להכשיר אותה? שופך עליה מלח. מולח אותה. אחרי שהוא מולח אותה, הוא מוציא מן את הדם שלה, משאיר את המקום הכשר שלה, ואז היא מותרת לאכילה. ואת, מה את אומרת מלח ממון חסר? מה, אבא שלך לא הכשיר את הכסף שלו? אמרה לו. אבא שלי מלח ממון חסר, לא חסד. הוא לא עשה חסד, הוא עשה חסר. למה? אומרת, ואני יודעת שמעשיו של אבי לא היו מעשים שבשמיים התקבלו באהבה. ולכן נענש. אמר לה, מה עשה אביך? אמרה לו, שלא נתן חסד כפי יכולתו. היה לו מיליון, נתן 10 שקל. היה לו 10 מיליון, נתן 100 שקל. ואדם שיש לו עושר, אומרת הגמרא, צריך לתת בין מעשר לחומש מכספו, ואם מחמיר ונותן יותר, תבוא עליו הברכה. למה דווקא 3 עשירים היו? כי 3 אבות היו, ו3 כהן, לוי וישראל יש, ו3 חוט המשולש יש, ו3 והרבה. אומרת הגמרא, למדנו את זה עם אורי לפני השיעור, למדנו את זה שהגמרא אומרת ש3 זה מספר חזק ומאוד מאוד מאוד אהוב אצל השם. אתם יודעים, אני גדלתי בבית שאבא שלי הוא אח ל3 אחים, כאילו הם 3 ביחד, ואני אח לעוד 2 אחים, גם 3 ביחד, ודודה שלי, אחות של אבא שלי, השם ישמור את הלודה, תמיד אמרה, וגם סבתא שלי זוכר תמיד הייתה אומרת, ברוסית בוג לובי טרויה, אלוהים אוהב 3. והייתי יודעת, מה זה אחרת הזה, מה זה מונת תפילה, לא אמונת... היום ראינו ביחד שכתוב בעין יעקב שהקדוש ברוך הוא אוהב 3. יש מספר חזק במספרים, זה 3. למה? לא ניכנס, אבל רק שתדעו, אפילו זה הרבה סודות במספר 3, אבל לדעת ש3 יש בזה המון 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 כוונות. ודאי שאם אתה מביא ילד 4, 5, 6, זה מבורך, אבל במספר 3 יש ברכה גדולה. טוב. גם אתה שגפר עליך, מלדיני. שלומי, מה, מנדע לך? אני גם לפעמים שאני רוצה לשכוח ממך, לא שאני שוכח, גם שאני רוצה טיפה לשכוח, אני מגיע לרשבי, מזכירים לי אותך בכוח כפר עליך. אהבה שלי, מלדיני. טוב, רבותיי, אני שואל אתכם שאלה לסיום השיעור. איך ייתכן שנקדימון כך נפל עד שהבת שלו הגיעה לאן שהגיעה? מידע על זה הבת שלו. שאבא שלי לא נתן מספיק מעשר וצדקה. לאבא שלי 1,000 בכיס, הוא ראה אדם נזקק, הוציא לו שקל.
לעומת מה שהיה לאבא שלי לא עשה מספיק. אומרת הגמרא, יש שלושה סוגים של עשירים בעולם. אחד שכמו שלמדנו, שהקדוש ברוך הוא נותן לו, רוצה להשפיע עליו. שתיים, בשביל להגדיל כבודו, כי אין גדולה אלא בעשירות. ויש הכל, יש במספר שלוש מאוד הרבה סודות. אבל מה קרה ככה שנקדימון הגיע לזה שהבת שלו ככה? אומרת הבת שלו, שלאבא שלי היה כל כך הרבה כסף, שיכלו להיות הרבה אנשים עניים עשירים בזכות אבא שלי. שאלה שלא מה לאכול, יכלו לאכול בזכות אבא שלי. ועדיין נשארו עניים. לאבא שלי היה כל כך הרבה כסף, שהאחוזים ממה שהיה לו שהוא הפריש, היה בושה וחרפה. לכן, עם הממון שהשם נתן לו, הוא לא עשה חסד. הוא עשה חסר, הוא יחסיר מעם ישראל. יש תקציב בשמיים שיורד כל שנה לעם ישראל. והקדוש ברוך הוא בוחן את העשירים. אתם קיבלתם את הכסף, מה תעשו איתו? בואו נראה. תחלקו אותו, לא תחלקו אותו. לא תחלקו אותו, בסוף יחלקו לכם אותו. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה קיבלת ממון רב, ולא עשתה ממנו מספיק צדקה וחסד. הבת שלך עוד תעיד עליך, שמי שמתנהג כמוך, מגיעים בניו לפת של לחם, אפילו במקומות ערביים. יש לך, תן. מחר אם אין לך, אין לך עליך, אין לך תביעה. אבל התביעה תהיה לך שהיה לך. הניסיון של העשיר יותר גרוע וחזק וכואב משל העני. העני, מה הניסיון שיש לו? יש לו 10 בכיס, צריך לתת 2 שקל. הוא ייתן. איך נבנה כל הקודש? איך נבנו דברים בעולם שלנו? מכספי עניים. כי תראה, רוב העשירים, אומרת הגמרא, קמצנים. לכן תראה את רוב העשירים, ילדיהם יוצאים לתרבות רעה. ואין מהם ממשיכי תורה. ואין מהם צאצאים עשירים. ובסוף נהיים בעצמם נזקקים. כי הניסיון של העשיר זה ניסיון לא קל, אסי. זה ניסיון לא קל, מלדיני, קובי, ניסיון לא קל של העשיר. עשיר מקבל עכשיו מיליון דולר, צריך לתת מזה לפחות 200,000 דולר. ואדם שמקבל 200 דולר נותן 20 דולר, אתה חושב שזה קל? זה לא קל. אמרה לו, לא רק זו הסיבה שהגעתי לאן שהגעתי. אמר לה, מה, יש עוד סיבה ביתי שאבא שלך ככה התרסק ועד פה? אמרה לו, כן. שכל מעשי אבי היו לא לשם שמיים. סליחה שאני ככה אומרת על אבא, אבל זו האמת. אמר לה, איך? היא אומרת, אתה זוכר את הסיפור עם ה-12 מעיינות? כן. אתה זוכר שאבא נכנס לקודש? כן. מה הוא אמר להשם? מה הוא אמר? אמר בורא עולם, ריבונו של עולם, לא למען נאי, לא למען כבודי, לא למען בית אבא, אלא למענך עשיתי. אתה יודע למה הוא היה צריך להזכיר את זה? כי כל מה שעשה רוב חייו היה למען כבודו. הוא עשה רק למען הכבוד שלו. לכן הוא הזכיר להשם שם, לא למעני עשיתי הפעם. הפעם אבא תחזיר לי. כי זה לא בשבילי, בשביל העם שלך עשיתי. הוא יחזיר לו. אבל היה בוחת. אומרת הגמרא, נקדימון בן גוריון היה יוצא מהבית והיו משטיחים לו שטיחים של כותנה וצמר מהבד היוקרתי ביותר בעולם. היום הבד הכי יקר בעולם, מהו? אני לא יודע, מלדיני, אתה מתעסק בדים כפרה. מה הבד הכי יקר? מצרי? כותנה מצרית. מה, זה פולשרק. נכון? אה? מרסלן, לא בכאן. אני בתקופה של צחק כפרה הייתי קונה פולשרקים כפרה עליך. אומרת הגמרא, היו משטיחים לו שטיחים מבד מצרי יוקרתי. הוא היה יוצא מהבית, היו שמים לו שטיח, הוא היה הולך עליו, הוא יחף, מרחף מהנעימות, ושהיה מסיים את הגליל שטיח, היה אומר לה, אני תגלגל אותו, קח אותו אליך הביתה. אומרת הגמרא, היה נותן מתנות שלא לשמה. היה דורך על המתנה לפני שנותן אותה. לכן אומרת הגמרא, אומרת ביתו, אבא שלי שהיה עושה חסד, היה עושה אותו עם כבוד, היה מקולקל. היה לוקח ספרייה שבורה, אומר למי שהיא צריכה תרומה, בואי קחי, מסכנה, לא מספיק שהיא שבורה, שהיא תפרק ותרכיב ותשלם, הלכה הספרייה. ככה לא עושים חסד.
מותר לך לתת ספה משומשת, אבל נראה טוב, אחרי 10 שנים, מותר לך לתת, זה צדקה גדולה. אבל אם אתה אומר לבן אדם שאתה רוצה לתרום לו ספה, תמתין, אני רוצה קודם כל לשבת עליה, שבוע, שבועיים אני אענה מנה, ואחרי שאני אענה תיקח, הלאה, אתה נקדימון בן גוריון. יש שחקן כדורגל, נקרא רונלדיניו. אתם לא יודעים עליו. אני שסיפרו לי את זה, אני הייתי בהלם, כי אני זוכר אותו, עוד עושה תרגילים ומאנטז עם הכדור. מלדיני. אתה יודע מה היה רונלדיניו עושה? רונלדיניו היה קונה חולצה, שם אותה פעם אחת ותורם אותה לעניים. והיום רונלדיניו אין לו כסף לאכול. ערבות. רונלדיניו, שחקן נבחרת ברזיל, היה מהעמודי מספר 10 בברצלונה, עשיר ברזילאי, היה קונה נעל, נועל אותה, סיים לנעול אותה, תורם לעניים. לאן הגיע רונלדיניו? שאין לו היום נעליים לקנות. אולי מלדיני יתרום לו כפרה, עם הלב של מלדיני. אסי, אם בא רונלדיניו, יש כפרה עליך, פיתה בשר, תאכיל אותו. אם הוא בא אליך, כפרה עליך, הוא מקבל פיצה עם סמבוסה, כמעט אני יודע, כפרה עליך. אומרת הגמרא, אתה עושה חסד? בדוק שהוא נקי. לבשת נעל שנה, אתה כבר לא רוצה את הנעל, מותר לך לתרום. שזה במצב טוב, נראה יפה, לא קרוע. אתה רוצה לתרום לאלה שיש להם קרועים? מותר, גדול. אבל אתה קונה נעל, שם אותה פעם אחת, ואומר לו, כך, כך. אני דרכת עליה ונתת לו, כאילו, אתה כזה, כזה בזוי. אומרת הגמרא, נקדימון היה מתהלך לבית המקדש, מביתו לבית המקדש, והיה מתהלך על בד הכי יקר בעולם, שהיה מסיים את הגליל בד ועובר לגליל השני, שהיה ככה עם דבק סלו, דבק של, אתה יודע, של לא יפספס. היה אומר על הגליל הקודם, לאיזה עני, תאסוף את זה, קח אותו אליך הביתה, אחרי שדרכת עליו. אומרת ביתו של נקדימון, שתי סיבות אלה גרמו לבית אבי ולאבי לאבד את ממונם. אבא שלי היה עושה מצוות לא לשם שמיים, אלא לשם כבודו. ושאבא שלי כבר היה עושה מצווה, היה עושה אפילו לא גרם אחד ממה שיכל לעשות קילוגרמים. היה לו, השאיר לעצמו. בסוף מה קורה למי שמשאיר לעצמו? לא נשאר לו כלום. זה 3 גמרות, גיטין ונבב, תענית יוטט, כתובות סמכי. נקדימון, בן גוריון. מה רוצה הגמרא ללמד אותנו? קיבלת? תיתן. לא רק תיתן, גם תבדוק למי אתה נותן. יש לך? שחרר. ביום שלא יהיה לך? פעם אמר הרב שטיינמן, זצ"ל, היה איזה נגיד אחד, הישיבה שלו הייתה בקשיים. בא, אמר לו, שמעתי שלכבודו יש. כבודו יכול לתת תרומה של $1,000,000 להחזיק בתלמוד תורה. זה התיקון הכי גדול בעולם, תלמוד תורה, כנגד כולם. אמר לו, אני לא במצב כל כך טוב, כבודו, אבל אני ארשום לך צ'ק, רשם לו $1,000. עברו 4 שנים, הרב שטיינמן נכנס אליו אותו נגיד. אמר לו, רבינו ורחינו שתרמתי לכאן. אמר לו, תודה על תרומתך, ומה לברך אותך? אמר לו, ברך אותי שיהיה לי מה שהיה לי שביקשת. אמר לו, מה היה לך שביקשתי? הוא אומר, שבאתי אליך, נפלתי $500,000,000 ל-$100,000,000. אז נתתי לך רק $1,000, ואם עכשיו יהיה לי $100,000,000, אני אתן לך $1,000,000. ברך אותי. אמר לו, בזמן שהיה לך לא נתת, ובזמן שאין לך אתה רוצה לתת, כך זה העולם. ליפול היית נופל, עם תורה, בלי תורה, עם כיפה, אם נגזר עליך היית נופל, אבל לפחות היה נשאר לך זכות. שככה מתחילה פרשת נוח, ואלה תולדות נוח. אז תכתוב בנים, בנות. לא כתוב בנים, בנות.
מי הם תולדות נוח? אומרת הגמרא, מעשיו של נוח. נוח היה לא פרייר, הוא ידע ילדים היום פה, מחר לא פה. היום איתך, מחר לא איתך. היום שלך, מחר עוזבים אותך. מתחתנים, בונים חיים, נוסעים לטייל, שוכחים שאתה קיים. אתה מתקשר, אומר, מה, לא התגעגעת לאבא? אבא, התגעגעתי, רק אין לי זמן, כפרה. אבא, אתה יודע, אני קצת עסוק בענייני דיומה, כפרה, אבא. תבין אותי, אבא, לאבא, לאבא. נוח היה לא פרייר. אלה תולדות נוח. נוח ידע, יש לי בנים, ייתן להם אני חינוך, ייתן להם חיים, יקרא להם בשמות טובים, הכל טוב, אבל אני אוסף את המצוות שלי לבד. למה? כי תולדות והמשך זה המעשים של האדם. הבנים הכי טובים זה המעשים שלי. טוב, שם? שם אין טוב. הבנים שלי מחר ייכנסו בצור, יעשו לי בושות, יגנבו, יזה וזה, מה, אני צריך את... זה בושה! אני צריך זכויות, אני אדאג לעצמי. יש לי ילדים, אבל אני דואג לעצמי. אלה תולדות נוח. מי הם תולדות נוח? אומר רש"י במקום, מעשיו של נוח. לא שמח על הילדים שלו. החפץ חיים מספר שבא עליו עשיר אחד, אמר לו החפץ חיים, יש לי סכום עתק להשאיר לך. אמר לו, מתוך כמה? אמר לו, מתוך הכל. אמר לו, למה? אמר לו, כמו שקיבלתי אני, אם ירצה השם, כך יקבלו ילדיי. אמר לו, ולאן אתה משאיר? אמר לו, לתלמוד תורתך ולכל ספריך. אמר לו, הכל? אמר, אולי קצת להם? אמר לו, ואני מה? ולי לא היה וקיבלתי. ואם נגזר עליהם שיהיה להם, גם הם יקבלו. אבל אם אשאיר להם, ובכספי שאותיר להם, יעשו נגד רצונו יתברך, הענש על ממוני. אני הולך מן העולם עוד שעה. אני מחכך את הכסף שלי, תעשה איתו תורה. שיהיה לי זכות בשמיים. אם אני אשאיר את זה לילדים שלי, מה אני יודע מה הם יעשו? זכויות מלא לא יעשו. ואם עוד ילכו לקזינו, הימורים, הלוואות בריבית, ייתנו פה כסף, יעשו שם שטויות, ילכו למסיבות, לזה, לדיסקוטקים, יפתחו ברים. תגיד לי, אתה רוצה, אני אקבל צ'פחות לפי ראשית חוכמה, אתה רוצה, רבי אליהו דוידא שאני אתן לי, מה קרה לך? קח את הכסף. אם מגיע להם, יקבלו. זה היה נוח. איש צדיק, תמים, איש קדוש. קובי, רבי אברהם, אני עוזב את העולם הזה, אני דואג לעצמי. צריך, איך אמר הלל הזקן? אם אין אני לי, מי לי? לא מי לי ולא לי לי. אם אין אני לי, מי לי? אם לא אני לעצמי, מי לי? מי ידאג לי? מי ידאג לי? אני נמצא בהזכרות של שנה של ילדים על הורים. בא לי לבכות, אני צוחק. הוא אומר לך, רבנו, חוזרים מחר לחיים. זהו. מחר אני יכול ללכת לאירועים, סוף סוף. השתבח שמו. אבא שקובר ילד, אין לו אירועים 70 שנה. כל אירוע שהוא הולך הוא בוכה יותר. מי ידאג לך? נוח הבין את זה בפרשה. אם אין אני, למי לי? אלה תולדות נוח, אני אדאג לעצמי. מה אספתי? אני אדאג לעצמי. אני אדאג למחר שלי. ומה המחר שלי? ההספד שלי. מי רוצה שיספידו אותו? היה גבר שבגברים? היה לו נשים. מי רוצה שיזכירו את הנשים שהיו לו? איזה מכוניות היה? מי רוצה שיזכירו לו את זה? מה רוצים להזכיר בהספד כולם? מה תרצה אסי, שלומי, רבי דוד, קובי כפר עליך, רבי אברהם, אורי, תזכיר לי? נאור, נאור, כפר עליך, נאור. נאור, העוף שלי, איזה פיצה יש לנאור, איזה סמבוסקים. השתבח שמו לעד, השתבח שמו לעד, השתבח שמו לעד, תמיד תפנק אותנו. באמת, כמו אסי, כמו מלדיני, כל אחד פה עם הלב הרחב שלו, השתבח שמו לעד. כל אחד עם מה שיש לו, אורי, רבי אברהם, כל אחד ואחד, בטל שתהיה בריאה, אודליה, הצדיקה. באמת, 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 כל איזה שיעור שני, בתוך 8 חודשים, אני לא יודע, 7 חודשים, השיעור הקודם היה אצלה בבית, הלשון הרע. ככה עם כל משפחתה. והנה כאן היום, בבית כנסת שאבא שלה פה היה, הכהן השתבח שמולד. איזה לב טוב יש לאנשים היהודים שיש פה, איזה לב, איזה לבבות יש לעם שלנו. דעו לכם, דעו לכם, כל אחד רוצה בהספד שיזכירו לו רק 3 דברים. תורה, מצוות ומעשים טובים, זה משנה, באבות. מי רוצה שיזכירו לו אחרת? תראה את הרשע הכי גדול. מבקשים מהמספיד, תזכיר איזה הכנסת ספר תורה הוא עשתה בשנת 99.
תזכיר שהוא עזר לאיזה רב באיזה מקום, הוא תרם 100,000 שקל להחזקת הכולל, תזכיר. עכשיו, הוא רשע גם הוא, מתגלח בתר, מחלל שבת, בן 80 הולך עם בת 21, סבאלה. אתה מבין מה הוא רוצה שיגידו עליו? תזכיר תורה, מצוות, תזכיר חסדים. תזכיר שיום אחד היה מישהו שהיה זקוק לעזרה, והוא נתן לו על פיה, תזכיר. תדאג למצוות שלך. איזה כיף היה השיעור איתכם בראשון לציון. כל הרכבה לטובה, חיכינו, בסוף יצאנו, אחרי שיצאנו שמענו שירים השם ירחם, ועם השירים האלה נכנסנו, והבאנו פה בעזרת השם, כפרה עליו אבא שבשמיים, הבאנו שיעור, שהיה שווה להגיע. היה שווה לשמוע, אורי? הפתעה, אורי, אה? כפרה עליך, איזה פאה הבאת לי היום, אורי. איך הוא דואג לשערות שלי, אורי, כפרה עליו. איזה מתוק הוא. תורף עליך. אין לב כמו של אורי. קהל קדוש, נוער אהוב שלי, תודה על הכל. שלומי מלדיני, רבי דוד, קובי אהוב ליבי, איש שאני אוהב, כל אחד ואחד כאן, רבי אסי אהוב שלי, רבי אברהם, יד ימיני, באמת, באמת, משמש בקודש, אילן אהוב שלי, כל מה שנמצא כאן, אחיות, אחים, תודה שהייתם, תודה שבאתם, הקשבתם, בעזרת השם, נקווה שבעזרת השם, השיעור הזה יוצא בקרוב, ובעזרת השם, עם השיעור הזה, נתקדם לעוד 80 שנה של שיעורים קדימה. הלוואי שאת המנגינה הזאת לא נפסיק. וכל מי שאחראי למנגינה הזאת, תבוא עליו הברכה הגדולה של ברכת התורה, ברכת מזכי הרבים, ברכת תלמוד תורה כנגד כולם, בזכות בתל אודליה, כמוך ודומים לך שהזמינו ומזמינים שיעורי תורה, וזה המקום, מי שרוצה להזמין שיעור תורה בעירו, בביתו, בבית הכנסת שלו, בכל מקום ומקום. מהקורונה הזאת הביא אותי למקומות. מלדיני היה איתי במחסנים. היינו בחנויות תאורה. תקשיב, היה עליי 400 מנורות. אני לא רק שאני מזיע, יש לי בעיה, אני חם, אני מזיע. אני הזעתי את החיים והמנורות האלה גמרו אותי. מה זה שואר? רק חסר הייתי מתגלגל, שלומי. היי, קהל קדוש, אני אוהב אתכם. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, 052-977-1033. מי שרוצה להיות חלק מהארגון שלנו, להיות חלק ממה שאנחנו עושים, מנזקות הרבים, לעשות ולתת, גם פה היום, מזמינת ערב, הביאה לכאן 20 ספרים במתנה. של הלכות החפץ חיים בספר מדהים, מדהים של החפץ חיים על לשון הרע. ספר בגודל סידור. באמת, למי שיקבל לקרוא בזה 20 דקות ביום, ללא שום תמורה, ללא הוראת קבע, ללא תיקונים, ללא פדיונות, ללא חרטות. מי שרוצה, מתנת המזמינה לנו שמת אבי, האבא שלה והמורה שלה, וזה שלעולם ולתמיד היא תעשה למען נשמתו, בצניעות, בקדושה ובתארה ובשיעורי תורה. משה בן קלרה ושלמה, נשמתו תהיה צרורה בצרור החיים גן עדן, אמן ואמן. כן. אני מקווה שהפעם אחרי השיעור הזה בעזרת השם, בתל אודליה, הפעם הבאה שאנחנו נפגוש אותך יהיה תחת חופתך, עם בחיר ליבך, איש שנוח לבני אדם ולקדוש ברוך הוא. ואם יש מחלוקת בין למי להיות נוח, לבני אדם או לקדוש ברוך הוא, שהוא יהיה מאלה של הנוח השלישי, שהקדוש ברוך הוא לפני בני אדם. בסדר קושקוש, ברוך תהיה צדיק שלי. קהל קדוש, אוהב אתכם. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.